הגעתי ליום עיון, ישר הוקסמתי מהמקום, מהיחס, מהאווירה, מתוכנית הלימודים. התחלתי שם מכינה. נרשמתי במסגרת של לימודי ערב, שהלימודים היו 3 פעמים בשבוע. במסגרת הזאת מאוד התאימה לי לתפקיד. כשעשיתי את זה, התאומים שלי היו בני 3, וכולם אמרו לי, זה כנגד כל הסיכויים, אבל זה אפשרי. יחס המרצים מצוין, יש מרצים מצוינים, מאוד משתפים פעולה, נותנים הרבה מאוד חומר, מסייעים כמה שאפשר. מבחינה חברתית, המכללה מצוינת, יש המון קשרים שנוצרים בין אנשים שגם עוזרים אחר כך. כל היחס מהמנהלה מאוד נוח, מאוד משתפים פעולה, מאוד עוזרים גם בקליטה וגם תוך כדי הלימודים לכל צורך שיש לסטודנט. המכללה זה חממה וזה הכנה למבחנים עד הפרט האחרון, וזה... זה יחס אחר, זה היכרות עם המרצים. הייתי במילואים והצעתי הרבה חומר. קשרתי למתרגל שלנו, לגיל שרוני. ואמרתי, תשמע, הפסדתי שיעורים, אני לקחתי את החומר, ניסיתי להשאים, אני לא מצליח. והוא בתשובה הכי ספונטנית שיש, מה הבעיה? אז תבוא אליי הביתה. והוא פשוט במשך 4 שעות לימד אותי את כל החומר, וזה היה מדהים. והדבר הקטן הזה זה משהו שמעיד על כל המכללה. הם רוצים באמת מדורגים ברמה הכי גבוהה שנמצאת היום במוסדות אקדמיים בישראל, עם מרצים כמו למשל דוקטור יורם לבנון, שהוא יזם מטבעו, והכלים של ללמוד עם בן אדם כזה, והתובנות והיכולות והידע שנלמד ממנו הוא מאוד גדול וחזק, כלים שממש אפשר לקחת אותם וליישם אותם בעבודה, כי הוא מרצה שמגיע מהשטח. פרויקט גמר שלנו במשחק עסקים, כל אחד הקים חברה, ולכל אחד היה רואה חשבון בחברה, ומנהל כספים, ומנהל שיווק, ומנכ"ל. וממש בנינו את החברה. יש לנו קצת מתמטיקה וקצת סטטיסטיקה וקצת מימון וקצת פסיכולוגיה. אחרי שלומדים את כל הדברים האלו, אפשר לצאת לשוק העבודה ולהבין מה הצרכן רוצה, איך מנתחים את כל הדברים האלו, וזה באמת נותן תמונה כללית על כל מה שקורה בשוק הישראלי. למכלל יש שם טוב בשוק, רוצים את הבוגרים, שוק העבודה מודע לאיכות של הבוגרים. אני עברתי כמה וכמה תפקידים במהלך הקריירה שלי, שרובם התעסקו בשיווק ומכירות, וברובם השתמשתי בכלים שקיבלתי במכללה. אי אפשר להכליל את כל המכללות באותה חבילה. אז יש מכללות שהן הרבה יותר שוות, נקרא לזה ככה, ויותר מוכרות וידועות. ואני חושבת שמכללת נתניה זה כן מכללה שהולכת ופורצת דרך. כשאני סיימתי את הלימודים שלי, שלחתי בערך ל5 מקומות עבודה קורות חיים. כל 5 פנו אליי, ולכל 5 אני התקבלתי. במבט לאחור, הבחירה שלי היא בחירה טובה. ואני באמת יכול לראות החזר על ההשקעה מצוין.